שלום חברים, אני ננו ואני רוצה לספר לכם מה אנחנו עושים בין הנושים. אנחנו אקדמיה לריקודים קובאנים עבור כל מי שחולם לרקוד וכל מי שאוהב את המוסיקה הלטינית ואת המוסיקה הקובאנית. אצלנו רוקדים מעל 30 סגנונות ריקוד, כולל כל הסגנונות המוכרים כמו סלסה, בשאטה, רגטון וגם כל הסגנונות המסורתיים ואפריקאים שאני מביא מקובה. התלמידים שלנו באים בשביל לרקוד, בשביל להגשים חלום ויוצאים מפה עם אנרגיות מטורפות באושר שמלווה אותם כל היום. השיעורים שלנו מתאימים לכל הרמות, מהצד הראשון ועד למתקדמים. בכל שיעור אנחנו לומדים צעד צעד, תנועה ומתרגלים ריקוד שלמדנו כל השיעור. אצלנו באקדמיה לא רוקדים בסוגות, רוקדים בנפרד, והקהילה שלנו לרוב היא נשים. אתם גם מוזמנים להצטרף לכיף הזה, אני מחכה לכם פה בסטודיו.